הרמב״ם, אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, הרמב״ם אומר שעל הפסוק רוח איש יכלכל מחלהו. מה פשט רוח איש יכלכל מחלהו? הרוח, הרוח של האיש, של האדם, יכלכל, תכלכל את המחלה שלו. מה פשט? אומר הרמב״ם, שני חולים שוכבים בשתי מיטות, זה חולה וזה חולה, זה בריון, סוס עם שרירים, מוצק, חזק, מתאמן, אוכל רק אוכל בריא, לחם חי, לחם מת, לחם גוסס, הוא אוכל הכל. אדם מסודר, והשני, לעומתו, שחיף, דק, אתה עושה פו, הוא נופל. והוא גם במיטה חולה. אומר הרמב״ם, אל תחשוב שבגלל שהגוף של זה חזק, והגוף של זה חלש, זה ינצח. אומר הרמב״ם, הכל תלוי ברוח. אם החולה הזה יהיה שמח, זה שאם הגוף החלש הוא שמח, והוא מעודד והוא לא מיואש, והשני עם כל הגודל שלו הוא בפחד, זה ימות זה יחיה. ותראו את זה, היום יש דבר כזה שנקרא ליצנות רפואית, אתם מכירים את זה? זה עבודה לכל דבר, הם לומדים את זה. מה? כי כולם יודעים שחולה שמקבל עידוד הוא עוזר לעצמו להחלים. חולה שהתייאש מהחיים, רבותיי, בר מינן הוא מת, תדעו לכם, הוא לא מחזיק מעמד, הוא מת. בשביל זה צריכים הרבה עידוד והרבה סיבחות והרבה... וזה חזל אומרים, אמר רבי עקיבא, טוב שם הגמרא בא במסכת נדרים לכיוון אחר, אמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. למה? הגמרא מספרת שם משהו אחר, שרבי עקיבא נכנס וראה את החולה, ובזמנם לא היה להם רצפה כמו שלנו, היה להם חול, אז היה עולה אבק והחול שם, וסכין היה נושם אבק וגם חולה, בא רבי עקיבא שפך מים, ריבץ לו וניקה לו וסידר לו, ואז הוא חי, ואמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. אבל זה גם בכיוון אחר, שאתה מודד אותו, שאתה מדבר על ליבו, שאתה נותן לו סיכוי, ואתה אומר לו, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, עזוב אותך שטויות, מה אתה? תרגע, שטויות, בעזרת השם, נתברך לך רפואה שלמה, הוא מקבל עידוד, הוא מקבל כוח, מערכת החסינות שלו עולה. אבל תהי, תדעו לכם, אנחנו צריכים לדעת, לא להיבעל, אסור לנו להיבעל, יש איסור מדאורייתא. כתוב שם, כי תראה סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. אותה פוסטים כתבו שזה לאו. אם אתה רואה עם רב בא לפוצץ אותך, ואתה נבהל מהם פחד, כמו היום, רוסיה, אימאלה, סוריה, אימאלה, פרס, אימאלה, עברת עליו ודאורייתא. מי זה אימאלה? מה אימאלה, מה אבאלה? מי, מי, מה, מו? הלו! השם יש מלחמה, השם שמו, ומלחמות אני עשיתי, ככה הוא אומר. אתה עושה מלחמה? סוס מוכן ליום מלחמה, והשם התשועה. במי אתה מאמין? בטנקים, בואי נה, אתה יודע איזה נשק יש להם? מעניין את הסבתא שלי, איזה נשק יש להם? מה הקשקוש הזה? רבותיי, זה לא נאמר בבית מדרש, זה דברים שנאמרים ברחוב. אדם עם אמונה צריך לדעת, לא, אני לא מפחד. אני יודע שזה קל לדבר וקשה יותר ליישם, אבל לפחות צריך לדעת את הדברים.